כאן שידורי ישראל מירושלים, שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 3. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן. כוחותינו פועלים נגד התוקפים. ספירות נשמעות בכל רחבי הארץ שהן עולות ויורדות. אלה הן ספירות אמת. ברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה רוחות מלחמה מבית ישראל היום על מלחמת יום הכיפורים. כאן אמנון לורד, איתי באולפן החוקר המובהק של מלחמת יום הכיפורים, פרופסור אורי בר יוסף, לשעבר מאוניברסיטת חיפה. אורי בר יוסף פרסם את הספר הראשון, את המחקר היסודי הראשון על המודיעין במלחמה, הצופה שנרדם. אורי, אתה פרסמת גם את הספר אולי האולטימטיבי על חיל האוויר, לפני שנתיים זה יצא נדמה לי במלחמה. זה מעניין שחיל האוויר מבחינה ציבורית נחקר הכי פחות מכל ההיבטים האחרים. היום אתה עוסק במחקר, עומד לפרסם ספר על דדו. לא, לא? ספר על מלחמת יום כיפור, שבחלקו עושה גם בדדו, אבל ממש לא... ואתה כתבת את הספר שחשף במלואו כמעט, אני מניח, את נקרא המלאך, על הסוכן אשרף מרואן. אני חושב שהשאלה המרכזית היום זה לא כל כך מה ולמה ואיך, אלא למה המלחמה עדיין, למרות כל המחקרים, עדיין שרויה באיזשהו ערפל, בייחוד מבחינת הדור שחווה את המלחמה הזאת. אתה, נדמה לי שאפילו שמעתי אותך פעם אומר על הבמה, יש דם על הידיים של זעירה, השתמשת בביטוי די חריף. מקווה שאני טועה, אבל אני זוכר את היה דיון על האמצעים המיוחדים. זאת אומרת, עדיין יש סוגיות ש... כל הזמן דנים בהם וחושבים שאם הנושא הזה ייפטר, אז אנחנו נבין סוף סוף את המלחמה. האם יש משהו שאנחנו צריכים עוד להבין לגבי המלחמה הזאת? ראשית כל, ביחס לזעירה, אני לא חושב שהתכוונתי לזה שיש דם על הידיים שלו, או אמרתי משהו כזה, אבל לא, אם אמרתי, לא, אז אני מתנצל. דיברת על 2,500 הרוגים. 2,500 הרוגים, זה 2,600. חלק מזה, זה חלק גדול מזה, זה בגלל המחדל המודיעיני, והמחדל המודיעיני זה לא שהוא מייצג, אלא שהוא אישית במעשיו, גרם במידה רבה לזה שצהל לא יהיה מוכן למלחמה כאשר המלחמה נפתחה. אז אנחנו יכולים לדבר על זה בהמשך, אבל אתה שאלת על מדוע המלחמה עדיין חיה איתנו ו... ושרויה באיזשהו ערפל. כן, אני חושב שההסבר לזה הוא מסוגים שונים. ראשית כל, זאת מקובל היום שמלחמת יום הכיפורים היא הטראומה הגדולה ביותר, לפחות נכון לעכשיו, בתולדות מדינת ישראל. אנחנו לא יודעים מה יקרה בהמשך של התהליכים שאנחנו נמצאים בהם. ולא סתם ככה, השם שלה כל הזמן עולה בהקשר של מה שקורה עכשיו. כן. אז ראשית כל, חוויה טראומטית כזאת, מטבע הדברים, היא חיה איתנו הרבה זמן, ובאופן... לא יוצא דופן, הרבה פעמים לוקח גם זמן עד שהטראומה מבשילה ויוצאת החוצה. גם מלחמת יום הכיפורים, אתה תסתכל מה היה ב-20 שנה למלחמת יום הכיפורים, אני בדקתי את זה, כמעט לא היה שום דבר. וב-25 שנים גם כמעט לא היה שום דבר. ב-30 השנים למלחמת יום כיפור פתאום התחיל הרעש שלא נגמר במידה כזו או אחרת עד היום. נדמה לי שאז יצא לאור אשרף מרואן, או לפחות הדיבור על סוכן בכיר. תראה, הדיבור על אשרף מרואן צמח בעיקר מהספר שהוציא אלי זעירה על המלחמה, שיצא נדמה לי בשנת ה-25 בערך למלחמה, זאת אומרת בשנת 98, משהו כזה. ושם הוא בעצם מאשים את אשרף מרואן או את המוסד בזה שהוא הפעיל סוכן שבעצם היה כפול והאמינו לו ואני לא יודע מה.
בנה איזושהי תיאוריה שאני לא בספק אם יש היום מישהו שמקבל אותה, אבל זה עורר את העניין בשאלה המחדלית. אני אומר לך בתור מי שקרא את החומר שמרואן העביר בשנה שלפני המלחמה, איך אמרו לי כמה וכמה קצינים בכירים באמן, אם הוא היה סוכן כפול, הלוואי שהיה לנו עוד כמה סוכנים כפולים כאלה, כן? זה חומר יוצא מן הכלל, ואתה מסתכל על מה קרה במצרים, ומה מרואן דיווח, ואנחנו יודעים היום שהוא דיווח אחת לאחת מה שקרה. אז הטיעונים האלה של זעירה, אני לא חושב גם שזה היה הסיפור של מרואן, אני חושב שהבשילו איזה שהם תהליכים נפשיים בחברה הישראלית, שאפשרו לה בפעם הראשונה לדון בכל הנושא הזה של הטראומה. אני מזכיר לך שגם על השואה לא דיברנו פה, אתה ואני בערך באותו גיל, לא דיברנו על השואה בילדותנו, זה לא היה נושא שדיברו עליו, והיה צריך איזושהי פרספקטיבה של זמן ותהליכים שיאפשרו להתחיל לדבר על השואה. עכשיו, הנושא הזה של ההתראות של אשף מרואן יכול להביא אותנו לנושא שלפחות כדאי להקדיש חלק מהשיחה הזאת אליו, וזה שוב, מנהיגותו של דדו. דיברתי בפרק אחר עם דן מרגלית על דיין. בסופו של דבר, אשרף מרואן, עוד לפני הפגישה שלו בערב שבת, ערב עם ראש המוסד בלונדון, כדי לפרט את ההתראה, הוא כבר בין הארבעה לחמישה באוקטובר מעביר לנו התראה ש-war is imminent, כלומר, כימיקלים, הוא מעביר כן, את הכל. כן, אבל לא imminent. האם דדו ער להתראה הזאת? תראה, דדו מקבל את כל החומר המודיעיני שלו דרך אמן. זאת אומרת, יש לו כמן, לכמן שלו קוראים אלי זעירה. מה שקרה עם ההתראה הספציפית הזאת של מרואן זה שהוא צלצל, זה היה דרך התקשרות מסובכת עם המפעיל שלו בלונדון דובי, אבל מרואן היה בפריז, הוא צלצל לאיזשהו מספר טלפון שישבה שם הגברת אנגליה, שהתפקיד שלה היה לצלצל לדובי, להגיד לו בוא לדבר בטלפון, כי אשף מרואן, איך שהיא לא הכירה אותו בשם אחר, רוצה לדבר איתך. דובי הגיע, אשף מרואן צלצל, השיחה הייתה מאוד קצרה וחפוזה, דובי שמע ברקע עוד קולות בערבית, והבין שמרואן מדבר מחדר המלון שלו, והוא לא יכול לדבר בפרטים, ומרואן אמר לו, אני רוצה לפגוש מחר את הגנרל, שזה צבי זמיר, כדי לדבר על מלחמה, לא, לדבר על הרבה כימיקלים, לא אימננט, לא שום דבר כזה. המונח אימננטי, צמח לא ברור מאיפה בעדויות של ועדת אגרנט שמישהו נדמה לי שאולי זמיר או אולי זעירה דיבר במונחים של אימננטי, אבל זה לא היה קיים בידיעה עצמה שהוא עוברה למטה של המוסד ביום חמישי בלילה. ואז מגיע הרלש של צביקה זמיר, פרדי מגיע, בודק את הידיעה, מאיר את צביקה, ועיקר השיחה ביניהם היא לא על ההתראה, אלא על זה שהשאלה אם צביקה נוסע, צביקה זמיר נוסע או לא נוסע ללונדון, למחרת בבוקר להזכיר שיש טיסה אחת, כי זה ערב יום הכיפורים, וצריך לעשות תחנות, זה לא כל כך פשוט, וזה הנושא. באופן מקרי לגמרי, באותו לילה, בגלל אירועים אחרים שנוגעים לפינוי של המומחים הסובייטים מסוריה. זהו, יש לך גם את זה, וגם את המומחים הסובייטים, וגם הצילום שדיין אומר אפשר לקבל שבץ מהמספרים. דדו מקבל שבץ מהמספרים? אני אגיד לך, דדו לא מתבטא במונחים של מקבל שבץ מהמספרים. דדו עושה דבר אחד, ולדעתי, בטח לא בגלל ההתראה של אשרף מרואן שהוא עוד לא יודע עליה אפילו, וגם לא בגלל הפינוי של הסובייטים. הוא רואה בפעם הראשונה את המערך המצרי
בתעלה, שאגב, במסגרת תוכניתנו היום מחדלים, צריך לשאול איך זה שרק ברביעי לאוקטובר, בפעם הראשונה, יש גיחת צילום מוצלחת בתעלה, למה לא עשו בשלישי עשו, זה לא הצליח, למה לא עשו בימים קודמים, חיל אוויר יש לו 8 מטוסי צילום, מה הוא עושה איתם? לא מצלמים את המערך הזה, למרות אין ספור ידיעות על זה שהתרגיל הוא לא תרגיל, שמשהו מוזר קורה שם, לא מצלמים את זה. דדו מקבל את הפיינוח של צילומי האוויר ועם המספרים, ובשמונה בבוקר הוא מכנס ישיבה קצרה במשרד שלו, אין אפילו פרוטוקול, הוא מודיע כוננות ג' ולהעביר את החטיבות הסדירות, חטיבה 460, 401, לקו בתעלה. זו החלטה שלו, צריך לזכור שבכל מה שקשור לצבא הסדיר, הרמטכ"ל יש לו מונופול, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם הצבא הסדיר. כל מה שקשור למילואים, הוא צריכה להיות החלטת ממשלה. הוא עושה את מה שהוא יכול לעשות עם הצבא הסדיר, הוא גם לא חושב שהגיע העת לגייס את המילואים. לענייננו מה שחשוב זה שהוא לא אומר רק מה המספרים אפשר לקבל שבץ, אלא הוא גם נוקט פעולה. הוא בפעם הראשונה מאז 67, מאז מלחמת ששת הימים, צהל עושה את מה שהוא עושה בחמישי באוקטובר, זה כולל דרך אגב גם את פתיחת ההכנת התשתית לגיוס המילואים, דברים מהסוג הזה. זאת אומרת, צהל מתחיל להיערך למלחמה כבר ב-8, 9, 10 בבוקר ביום שישי, זה לא היה קורה בלי החלטת הרמטכ"ל. יש לי שאלה, בנקודה הזאת, זה יום שישי בבוקר, עוד מעט ערב יום הכיפורים, יושב לדדו בראש האירועים של אפריל, מאי, כמה חודשים קודם, כוננות כחול לבן. הרי בסופו של דבר לא גויסו יחידות מילואים, אלא תשתית לגיוס כוח מילואים. לכולם יושבים האירועים של השנה שלפני המלחמה, כי בסוף 1972, אנחנו מקבלים התראות קודם כל מאשרף מרואן, אבל אחר כך גם מאחרים. אשרף מרואן מעביר את הפרוטוקול של הישיבה שבה סעדת מודיע שהוא מחליט לצאת למלחמה בלי להמתין יותר לאמצעי לחימה נוספים. ומהרגע הזה המלחמה מתחילה להתגלגל בצד המצרי. אז מתי הוא מעביר את הפרוטוקול הזה? בתחילת נובמבר. בתחילת נובמבר 72. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, נעשה סדר. יש קונספציה שנבנתה על כל החומרים שהעביר אשרף מרואן בשנים הקודמות. ויש לנו דיונים של ישיבות מטה ומטכ"ל וסעדת ומה שאתה לא רוצה. המצרים לא יכולים. נעיר פה שהמילה קונספציה קיימת באמן, זה לא המצאה של ועדת הגרנט. לא, המילה קונספציה נולדה לדעתי תוך כדי ועדת הגרנט, היא לא, אבל יש מסגרת חשיבה מסוימת שאומרת, המצרים לא יכולים, מבינים שהם לא יכולים לצאת למלחמה, בלי שיהיה להם טילי סקאד ומטוסי מיג 23 בכמות של 5 טייסות, לא משנה, איזושהי מסגרת חשיבה כזאת. והיא נבנית במידה רבה על בסיס הפרוטוקולים של הדיונים שמרואן מעביר לנו. עכשיו בא מרואן, ומעביר לנו פרוטוקול של ישיבה, או סיכום של ישיבה, מאוד מרכזית, שבה סעדת אומר, אנחנו יוצאים למלחמה, בלי לחכות יותר לסקאדים ולמטוסים. תמצאו לי פתרון, הוא אומר לאנשי הצבא. ולא רק זה, אלא ששר המלחמה שלו מתנגד לזה, והוא מחליף את שר המלחמה, זה בעיתונות, אנחנו יודעים, זה, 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 והוא מחליף קצינים בכירים אחרים, ומרואן מסביר למה הוא מחליף אותם. וכל החומר הזה מגיע אלינו, ודווקא הדרג המדיני וגם דיין וגם דדו לוקחים את זה ברצינות. דדו למשל משתמש בידיעה הזאת, בהתראה הזאת, כדי לבטל את הכוונה של דיין בלחץ פוליטי לקצר את השירות של השירות הסדיר. השירות הסדיר היה 3 שנים, רצו לקצר אותו לשנתיים. צהל כמו תמיד רוצה לקצר את השירות הסדיר. הממשלה רוצה לקצר את השירות הסדיר, כי שקט וטוב ועוד מעט יש בחירות וזה. מבחינתו של דדו, החיילים, הצבא הסדיר זה הצבא שלו, זה הצבא שאיתו יכול לעשות מה שהוא רוצה. קיצור השירות הסדיר היה באמת בעיה. זה בטח באותה תקופה, עובדה שעד לאחרונה לא קיצרו אותו יותר. אבל הוא משתמש בידיעה הזאת כדי למנוע את קיצור השירות הסדיר, וצהל מתחיל להיערך למלחמה, ואז מגיע באפריל
שורה של התראות לא רק מאשף מרואן, מארבעה חמישה מקורות מוסד, שכולם אומרים אותו דבר, מלחמה במאי, ומתחילים לעשות את כוננות לבן, שזה כוננות כחול לבן, שזה התכוננות למלחמה, לא גיוס של מילואים, לא ניכנס לפרטים, ולא קורה שום דבר. ודדו... אבל ההכנות האלה השתלמו באוקטובר. ההכנות האלה השתלמו, אבל דדו בחמישי באוקטובר, בשמונה בבוקר הוא עוד לא יודע שההכנות האלה השתלמו. הוא יודע שהיה, הכרזנו על כוננות, השקענו הרבה כסף, בנינו עוד ועוד יחידות, שום דבר לא קרה, ועכשיו ראש אמן אומר לי שלפני 1975, הם לא יוכלו לצאת למלחמה. ובלי ספק זה רובץ לו איפשהו בראש, אבל מה שמשפיע עליו יותר מכל, ואת זה הוא אומר כמה פעמים גם בוועדת הגרנה, שואלים ועדת הגרנת, שואלים אותו חברי הוועדה, תגיד, עד יום שישי בבוקר, למה לא ירדת לתעלה? למה לא הלכת לבדוק מה קורה? למה? אז הוא אומר להם, עד יום שישי בבוקר, זה היה השבוע הנורמלי ביותר שלי בפיקוד דרום. כי זה מה שאמן משדר לו. זה מה שאמן משדר. יכול להיות שצהל ועם ישראל מרוכז כל השנה הזאת, או 72, 73, במלחמה בטרור. עובדה שראש הממשלה נוסעת למועצת אירופה ולכעוס על גרונו קרייסקי, ומבלה את כל השבוע, או כמה ימים גורליים מחוץ למדינה. תראה, אני לא חושב שהנסיעה של גולדה שינתה משהו. היא חוזרת ביום שלישי, וביום רביעי יש דיון בלשכתה. וראש אמן חולה, או ראש אמן לא יכול להגיע, אבל מחליף אותו אריה שלב, שהיה ראש מחלקת המחקר. ואריה שלב מסביר באותות ובמופתים למה במצרים יש תרגיל, ולמה שום דבר לא קורה, ולא צריך לדאוג ממלחמה. וגולדה מציינת בזיכרונות שלה, היא אומרת לו בסוף, תודה רבה לך, הרגעת אותי. זאת אומרת, אמן משחק את התפקיד של המרגיע הלאומי. עכשיו, מה שמדהים פה, מה שבאמת מדהים פה, זה הפער בין כמות הידיעות שמצטברת, למשל ב-848, נדמה לי שאתה... נכון, בצפון. לא, מילא בצפון, בדרום, באום חשיבה, על התרגיל המצרי, שיצאו עכשיו שתי חוברות... כל הסעיפים של הסימנים המעידים, העבירו להם... כל הסעיפים נגמרו כבר, נגמרו הסעיפים של הסימנים המעידים. והמידע הוא... לא רוצה להגיד חד משמעי, אבל ברור מאוד שמשהו לא נורמלי קורה שם. ויש לך שלושה, ארבעה חבר'ה באמן, שמתוכם מרכזי מאוד זה אלי זעירה, אבל גם ראש ענף שהוא המומחה היחיד שיש לאמן לנושא המצרי. והוא טיפוס מאוד שלטן, יונה בנדמן. ואריה שלב שמקבל, שהוא ראש מחלקת המחקר, שהוא מקבל את המידע הזה ומסכים איתו. והם משדרים חד משמעית לדרג המדיני. הרי הדרג המדיני לא קורא את הידיעות של 8200, 848. הוא קורא את מה שאת הלקטים של אמן. הוא שומע מה אומר לו ראש אמן, מה אומר ראש מחלקת המחקר במקרה הזה לגולדה מאיר. והם מרגיעים. כן. והפער הזה בין המסרים המרגיעים לדרג המדיני, לבין המסרים המטריים או המידע המטריע ביחידות האיסוף של אמן, הפער הזה עוד לא נסגר עד עצם היום הזה. אנחנו לא יודעים מה קרה שם. אני רוצה להעלות פה נושא אחר, שלפי מיטב זיכרוני, אני שמעתי פעם איזו הרצאה לפני 10 שנים, 40 שנה למלחמה. אפרים הלוי, הוא היה נציג של המוסד בוושינגטון, הוא אמר שם למעשה שהנכסיות האסטרטגית של ישראל לארצות הברית הייתה בכוח ההרתעה של ישראל כלפי העולם הערבי. עכשיו, אם אתה בא ובעצם אומר, רגע אחד, אנחנו עכשיו, הערבים עכשיו רוצים לתקוף, מצרים וסוריה, זאת אומרת שכל ההגדה שלנו כלפי האמריקאים, שיש לנו כוח הרתעה, היא לא שווה כלום. מסתבר שאנחנו לא מרתיעים אם הם רוצים לתקוף אותנו. אז הנטייה שלנו תהיה להציג את זה כאילו שהם לא הולכים לתקוף. כאילו אנחנו אחראים למלחמה, אם אנחנו רוצים תהיה מלחמה, אם אנחנו לא רוצים נמנע את המלחמה. אני קורא את זה בצורה קצת אחרת.
ראשית כל, הרתעה זה לא שחור או לבן. זה, יש הרבה אפור באמצע, וכאשר אתה מסתכל על מהלך המלחמה, ואתה מסתכל על המטרות הטריטוריאליות, כן, גם של המצרים וגם של הסורים, הם הורתעו במידה לא קטנה. הסורים קבעו לעצמם שהם לא מתקדמים מעבר ל... זאת אומרת, okay. המטרה שלהם היא כיבוש רמת הגולן ולא להיכנס לשטחי מדינת ישראל. המצרים, בגלל שיקולים של פחד מחיל האוויר, שזה בעצם צורה של הרתעה, קבעו שהם לא יוצאים ממטריית, מהכיסוי של מטריית הנונמם שלהם, שזה אומר 18 קילומטר ממזרח לתעלה, וזה באמת מה שהם ניסו להשיג. זאת אומרת, הם המשיכו לחשוש בצורה מאוד מאוד רצינית מכוחו של צהל. והגנרלים המצריים, גם כשהם בשיא האופוריה שלהם, הם לא לרגע אחד לא חושבים שהם הולכים להביס את צהל. סעדת כן, אבל הם לא. אז ראשית כל, ההרתעה לא נגמרה לחלוטין. אני חושב שהשיקול הישראלי, וזה עולה גם בכל הדיונים של המטבח של גולדה, קבינט הביטחוני של גולדה, ויש לנו היום את הפרוטוקולים שלהם, הם כל הזמן נעים מול האמריקאים בין שני קצוות. קצה אחד זה שברור שאם הולך לקרוא משהו, צריך לדבר עם האמריקאים, כן. כדי שהם יהיו מוכנים, כדי שנוכל לקבל מהם את הסיוע, כדי שהם ישלחו לנו את הנשק. צריך להתיישר עם האמריקאים, כמו שהם אומרים. לא, לא צריך להתיישר בהכרח, אבל האמריקאים צריכים להיות בתמונה, זה לא יכול להיות שתפרוץ מלחמה והאמריקאים לא, אנחנו נדע על זה והאמריקאים לא ידעו על זה. מצד שני, כל הזמן יש שם חשש, שאם אנחנו נבוא לאמריקאים ונגיד להם, אוקיי, הערבים הולכים לתקוף, אז הם יגידו לנו, חבר'ה, מוכרחים למנוע את המלחמה, צריך לעשות ויתורים מדיניים. וגולדה מאוד לא רוצה לעשות את הוויתורים המדיניים האלה. היא לא רוצה להיכנס למסע ומתן שיוביל בסופו של דבר לפינוי, לחזרה לגבולות 67, כן? זה מבחינת האסון. אז צריך לתמרן בין שני האילוצים האלה. אתה אומר שמדיניות האף שעל על התעלה, לא על הירדן, על התעלה, היא נועדה לבלום נסיגה עד הסוף, עד 4 ביוני? לא, אני... גולדה, לכולם היה ברור שהתעלה היא לא קו הגבול של מדינת ישראל, שבכל הסכם אנחנו ניסוג מהתעלה, גם בהסכם ביניים, כן, הרי עלה על הפרק האפשרות של הסכם ביניים בפברואר 1971, וגם אחר כך, ואיך אני אגיד את זה, אם היינו מגיעים להסכם ביניים עם המצרים, שזה היה בהחלט אפשרי, ב-1971, המצרים היו מאבדים את האופציה לצאת למלחמה. אנחנו לא, מכל, והשיקול... זו הייתה טעות מדינית מבחינתנו. זו הייתה טעות שנבעה גם מהחשש שאם אנחנו נתחיל בהסכם ראשון, אז לא תהיה ברירה, יהיה הסכם שני ושלישי, ובסוף יורידו אותנו בחזרה לגבול של 67, רביעי ביוני 67, וגם התחושה וההבנה וההערכה שהייתה די נכונה, שיש לנו עליונות צבאית, ולכן המצרים מבינים את זה והם לא יצאו למלחמה. זאת אומרת, האופציה הצבאית לא עומד בפניהם, אין להם את האופציה הצבאית בין כה וכה. אז למה לוותר? אני רוצה לחזור לנקודה מחרת של ערב המלחמה בנושא כן. דאדו, וזה שאלה אשמתו של מי. אנחנו יודעים, אתה מדבר על יום שישי, שזה החמישה באוקטובר, ישראל משגרת שדר שאמור להודיע לקיסינג'ר, זה סוג של שרשרת טעויות, או שבעצם דיין וזעירה עובדים על השדר הזה, זה תופס את קיסינג'ר ממש אולי שעה או כאילו זמן קצר לפני פרוץ המלחמה. בכל אופן אנחנו כן מודיעים לאמריקאים שאנחנו לא מתכוונים לתקוף, אנחנו לא עומדים לתקוף. עכשיו זה אומר שכאשר אנחנו מקבלים את ההתראה האולטימטיבית של מרואן, מה הטעם להכין מתקפה אווירית? למה דאדו ובני פלד יושבים ומכינים מכת מנה אווירית, כאשר הם יודעים שישראל לא יכולה לתקוף ראשונה? לא. הסדר הדברים הוא טיפ-טיפה שונה, אם יותר לי. לא. בחמישי באוקטובר... בשביל זה אנחנו פה. בחמישי באוקטובר יש דיון אצל גולדה. ובדיון הזה אחת הנקודות הברורות שעולות זה שצריך להעביר לאמריקאים מסר.
עכשיו, מה המסר? עד אותו רגע, האמריקאים שאלו אותנו כל פעם, תגידו, אתם לא חוששים ממה שקורה? אנחנו, הם העבירו לנו את תוכניות המלחמה הסוריות, והסברנו להם שהסורים לא מתכוונים לצאת למלחמה. וזה היה, אתה קורא את הנייר שה-CIA שולח, זה נייר שאומר, הסורים אוטוטו מוכנים לצאת למלחמה, הכל מוכן, ובאה הערכת אמן בתגובה ואומרת להם, חבר'ה, תפסיקו לבלבל את המוח, הסורים לא יוצאים למלחמה. ואז אנחנו כל הזמן מעבירים לאמריקאים מסרים של את מסרי אמן, כן, המסרים המרגיעים. בישיבה אצל גולדה בחמישי באוקטובר עולה הנקודה הזאת, ומכיוון שעכשיו המצב קצת השתנה והערכה היא יותר חמורה, אז מחליטים להוציא שדר לאמריקאים שאומרים שעכשיו אנחנו רואים בסבירות יותר גדולה את האפשרות שאולי יקרה משהו, אולי מלחמה. כמעט לא מדובר כמעט על מלחמה, אבל אנחנו דואגים יותר. אנחנו אומרים להם שאנחנו יודעים ואנחנו נקה לא, אותם ו... לא, זה אחר כך. אבל בגדול מה שקורה זה שיוצא מסר מדיני. עכשיו, שום מסר מדיני לפני המלחמה לא היה יכול ללכת לקיסינג'ר בלי שאמן ישים עליו את היד, ייתן את הערכות שלו ויסביר מה קורה. ואז יש מסר מדיני מגולדה שאומר אנחנו חוששים יותר ממלחמה. על זה נוספת הערכת אמן, לוקח כמה שעות עד שאמן מוסיף את הערכה שלו, שאומרת, כן, אבל זה לא כל כך רציני, אנחנו לא כל כך דואגים. זה היה כוחו של אמן ב-1973, לפני המלחמה, היה לה כוח אדיר, לא מבינים כמה. אבל בכל זאת אנחנו מוסיפים שאין בכוונתנו לתקוף, אם הערבים חוששים. כן, אין בכוונתנו, אם התגבור של הכוחות בצד הערבי, הוא בגלל שהם חוששים מאיתנו, אנחנו מודיעים להם, נכון, שאין בכוונתנו לתקוף, הם לא צריכים, כדי למנוע מלחמה בטעות. לא שאין לנו כוונה להכות ראשונים. אבל אני חוזר עכשיו לעניין של מכת המנע, או המכה המקדימה. עד 67, בגבולות שחיינו בהם, בגבולות הצרים, שהצבא המצרי נמצא 60 קילומטר מתל אביב, שהירדנים יושבים על ירושלים, שאפשר לחתוך את נתניה עם 15 קילומטר, זה היה ברור שאנחנו לא יכולים לספוג מכה ראשונה ערבית. בכל מלחמה גדולה, צהל יקר ראשון, כי אין לנו את אופציה אחרת. אין לנו אופציה אחרת, אין לנו את העומק האסטרטגי שמאפשר לנו לקבל מכה ראשונה. מלחמת ששת הימים שינתה את זה, בפעם הראשונה יש לנו עומק אסטרטגי. ואז גם אני מזכיר לך שב-67, תחשוב, בגבולות של 67, במשבר של 67, התחננו לאמריקאים שיתנו לנו אור ירוק להכות ראשונים, ובסוף הם נתנו מין אור ירוק מהבהב כזה, והכינו ראשונים. אבל היה ברור שאחרי 67, בגבולות האלה החדשים, וגם אמרנו את זה לאמריקאים, בגבולות האלה אנחנו לא צריכים להכות ראשונים. בגבולות האלה אנחנו יכולים לספוג מכה ראשונה. זה אחד היתרונות הגדולים של הגבולות האלה, של העומק האסטרטגי. ולכן זה לא משהו שהתפתח בחמישי באוקטובר או בשישי באוקטובר. זה משהו ששש שנים, יותר משש שנים, היה ברור שישראל לא מכה ראשונה. אתה הולך, למשל, לפרוטוקול של ישיבת מטכ"ל, שבה בראשון לינואר 1968, חיים בר-לב נכנס לתפקיד. והוא נותן סקירה, טור דה הוריזון של מצבנו האסטרטגי, וכשהוא מגיע לאפשרות של מלחמה, הוא אומר, לא בקרוב, אבל קחו בחשבון דבר אחד, אנחנו לא נהיה אלה שנקה ראשונים. זאת אומרת, עד 67, תמיד המכה הראשונה הייתה שלנו. מ-67, אנחנו סופגים את המכה הראשונה. וזה היה נכון עד השישי באוקטובר בבוקר. מה קרה בבוקר השישי באוקטובר? תפסו אותנו עם המכנסיים למטה. ואם ברגע שתפסו אותנו עם המכנסיים למטה, המחשבה הראשונה של הרמטכ"ל הייתה, הכוח היחידי שיכול להציל אותנו במצב הזה, או לחלץ אותנו מהמצב הקשה הזה, זה חיל האוויר. בוא ננסה שחיל האוויר ייתן מכה ראשונה. ואז השיחה הראשונה שהוא עושה, אחרי שמודיעים לו ב4.5 מלחמה היום, הוא מיד מצלצל לבני פלד, אומר לו, זה השיחה הראשונה, תכין מכה ראשונה. ובני פלד אומר לו, בסדר, ואנחנו מכינים, ועל המערך הטקה הסורי, שזו המטרה הכי טובה שיש באמת למכה ראשונה. מה לעשות, בכל זאת, שהדרג המדיני לא שינה עדיין את דעתו? אני חושב שבשעה 10 בבוקר, בוודאי כבר נאמר שאין את האופציה הזאת.
ב-9 בבוקר כבר נאמר שאין את האופציה הזאת, אפילו יותר מוקדם. אבל דאדו, והוא אומר את זה בישיבה אצל גולדה, יש את זה בפרוטוקול. הוא רוצה לשמור על האופציה? הוא, לא, הוא מדבר במונחים, הוא גם דיבר על זה לפני כן, הוא ידע שלא, שהסיכויים שאנחנו נוכל להקות ראשונים לא טובים, אבל הוא מדבר במונחים של מכה מקבילה. הוא אומר את זה. אז ברגע שהחימוש של חיל האוויר עדיין היה יכול לשמש לאיזשהו תסריט? ודאי, ודאי. חיל האוויר ב-6:30 בבוקר מקבל תחזית מזג אוויר שאומר אי אפשר לתקוף, לא בטוח שאפשר יהיה לתקוף את מערך הטקה הסורי. ואז חיל האוויר מכין מכה. כי בסופו של דבר ב-2:00 הוא רשם אי הופעה, כמו שאומרים בכדורסל. זה לא בגלל, תכף אנחנו נגיע לאי הופעה הזאת, זה טרגדיה, זה טרגדיה. חיל האוויר הכין... דאדו לא היה צריך לסכם עם בני פלד בבירור... הוא סיכם איתו. מה עושים בהתקפה? סיכם איתו, אבל זה העניין שהוא סיכם איתו, ודאי. הוא אומר, אנחנו עושים מכה מקבילה. והוא אומר לבני פלד, שהכין בנת חיל האוויר, מכין בינתיים מבצע שנקרא נגיחה י' שזה תקיפת 5 שדות התעופה המרכזיים בסוריה והשמדת חיל האוויר הסורי. זה הכוונה, זה המבצע. וחיל האוויר, ודאדו אומר לבני פלד, אוקיי, אין לנו אישור למכה ראשונה, ברגע שיש את הפגז הראשון, כל המטוסים יוצאים לדרך, עושים את נגיחה י' שזה לא משנה כל כך מבחינת חיל האוויר, אם הוא עושה את זה לפני שנורית העירייה הראשונה, או חצי שעה אחר כך. חיל האוויר עומד מוכן לעשות את זה, והוא בטוח שהוא יכול לעשות את זה. ואני אגיד לך יותר מזה, אם היו עושים את זה, אתה זוכר את הסרט מידווי, את קרב, במידווי נוסעות המטוסים היפניות נמצאות במצב שהם מחליפים חימוש, מטוסים נוחתים, מטוסים עולים, ולכן התקיפה האמריקאית הנואשת היא נורא מוצלחת ומוטבעות שמה 3 נוסעות מטוסים תוך חצי שעה. תחשוב על שדות התעופה הסורים בשעה 2:30-3 אחרי הצהריים. המטוסים הסורים חוזרים מתקיפה, כולם, כל חיל האוויר הסורי חוזר מתקיפה, על המסלולים, עוד לא מספיקים להיכנס לדטקים, צריך לחמש את המטוסים, צריך לתדלק אותם, אני לא יודע מה, וחיל האוויר תוקף. זה היה יכול להיות יוצא מן הכלל. נו. מה שקרה זה שבלי לידע את דאדו, שהיה בטוח עד הרגע האחרון שחיל האוויר מוכן לבצע את התקיפה הזאת, בני פלד החליט ב-12:30 בצהריים לשנות את החימוש, להתחיל בזה שהוא משנה את החימוש של הפנטומים, ובעצם מוריד מעל הפרק אפשרות של תקיפה, של נגיחה י' כי ברגע שאתה, הפנטומים למה זה... למה בגלל הגנה על שמי הארץ? כן, אבל לא צריך את זה. יש לו 70, מה שנקרא, בהגה של חיל האוויר משולשים, שזה מיראז'ים וכפירים. ויושב שם ראש ענף הגנה שלו, ויושב שם ראש מחלקת מבצעים של חיל האוויר, הם יושבים איתו כשהוא נותן את הפקודה הזאת. והם אומרים לו, בשביל מה? יש לנו מטוסים, יש לנו מספיק מטוסים לירות, אין לנו בעיה. וקורים כמה דברים מוזרים בעת ובעונה אחת. א', בני פלד מתעקש להחליף את החימוש של הפנטום. עכשיו, להחליף את החימוש של הפנטום... ברור. זה 3 שעות בערך. זאת אומרת שעד 3:30-4 המטוסים האלה לא יהיו שמישים. ב', אחר כך הוא מוסיף לזה גם את הסקיוקים. ו-150 סקיוקים. לא ברור בדיוק למה אתה מחליף את החימוש, כי אתה, זה לא שאתה אומר לסקיוקים, אוקיי, אנחנו מחליפים עכשיו את החימוש לתקיפת מטרות קרקע ונותן להם מטרות. אתה מחליף את החימוש בלי לתת להם מטרות, בלי להכין אותם. לשום דבר. התוצאה הסופית, ואומרים לו את זה, זה לא שלא אומרים לו את זה. כששומעים את הסירנות, או מודיעים למפקד חיל האוויר, שרואים את חיל האוויר הסורי, מתקדם לעבר כוחותינו, הוא מיד רץ לבור מהמשרד שלו, בקומה השנייה או השלישית בבניין חיל האוויר, הוא מיד רץ לבור. והוא נותן פקודה תוך כדי הריצה הזאת, להרים את כל חיל האוויר. עכשיו, מה זה להרים את כל חיל האוויר? כשחיל האוויר מחליף חימוש, התוצאה הסופית היא שאין אף מטוס כמעט, שפוגש את ה-300 מטוסים מצרים וסורים שתוקפים את כוחותינו. בוא נדלג לנושא אחר שלאחרונה הוא, בעבר לא כך דיברו עליו, אולי מחוסר ידיעה, בשנים האחרונות מלי ברור שכניסתו של הכוח העיראקי, הדיוויזיה העיראקית לברמת הגולן,
זה בעצם מה שהטיש את צהל ופוגג את המתקפה לעבר דמשק. אלא מה, השיירות של הדיוויזיה הזאת נוסעות קילומטרים על קילומטרים משך ימים שלמים, חשופות. שוב, אתה תאשים את חיל האוויר, אבל האם הרמטכ"ל דדו לא היה צריך לדפוק על השולחן של בני פלב להגיד לו, בניגוד לכל התוכניות שלך, לך ותחסל את השיירות האלה, כמו שעשית בששת הימים? תראה, א', אני לא חושב שדדו צריך להגיד את זה. אם יש מטרה אחת, דבר עם טייסי חיל אוויר מאותה תקופה. אבל הם לא מודעים לדיוויזיה הזאת. ועוד איך מודעים? מה זאת אומרת לא מודעים? ודאי שמודעים. ואומרים, ב-9 באוקטובר אומרים לבני פלט, זה המטרה החשובה ביותר. והוא מוציא, בלילה הוא מוציא גיחה של שני פנטומים שטסים מעל הציר של H3 למפגש הגבולות של בין ירדן לסוריה, עיראק, ירדן, סוריה. והם לא מזהים, למרות שזה ליל ירח, הם לא מזהים והם מסתבכים באיזה קרב אווירי. למה אתה מוציא את הגיחה הזאת אם סתם ככה? אפשר היה גם בשעות יום להוציא. ודאי שאפשר. הכל היה, תראה, זה מחדל שעוד פעם, חיל אוויר לא מוכן להודות במחדלים שלו. אין מה לעשות, לא חקרו אותו גם, אז עד היום את המנגינה הזאת באמת לא מפסיקים. הם בתוכם חקרו את זה והופיעו בצורה חדשה לגמרי, ב-82. אני, בסדר, הם חקרו היבטים מבצעיים, לא את תהליכי קבלת ההחלטות. ב-82 עשו את הרצאה ב-19, מאוד מוצלח, בתנאים האידיאליים ביותר שאפשר לעשות. המלחמה הזאת, יום כיפור, זה לא התנאים האידיאליים של 82. אבל תדבר עם תייסי חיל האוויר, אני דיברתי. מה זה? יש לך 30 קילומטר של כביש ישר במדבר, פס אספלט, מטרה יוצאת מן הכלל, קלה מאוד לפגיעה, ועליה נאות, לא שיירות, אבל כל פעם איזה נושא טנקים אחד, נושא טנקים שני, נושא טנקים שלישי, קל מאוד לצלוף בהם, קל מאוד לפגוע בהם, מטרות אידיאליות, אין טילי קרקע אוויר בסביבה, לכל היותר יהיה מטוסים סורים או מטוסים עיראקים, מיג 21 שינסו להפריע, ממתי זה מפריע לנו הדברים כן. האלה? אתה מדבר עם חיל האוויר, הם מסבירים לך שהם תקפו את שדות התעופה המצריים כדי להביא את המצרים לקרבות אוויר. אז מה, אם הם תוקפים במצרים שם בעומק, הם לא יכולים לתקוף שיירות על הציר הזה שנע בין עיראק לדמשק? הבעיה הייתה חשיבה מאובנת של חיל האוויר. היה להם, לבני פלד, כנראה שבעיקר לבני פלד, לאחרים לא. הייתה איזושהי תפיסה של חזרה על 67, וחזרה על 67 זה השמדת חילות האוויר של סוריה. על הקרקע. על הקרקע. ואת כל המאמצים של חיל האוויר, הם מרכזים בתקיפת שדות התעופה האלה, כאילו שחיל האוויר המצרי והסורי זה האיום הגדול על מדינת ישראל. תראו, בוא נעזור. והם גם את זה לא מצליחים לעשות בסופו של דבר. ונחזור להיבט הכללי של מנהיגותו של דדו. מה דדו נותן לגולדה או לממשלת ישראל תוך כדי המלחמה שנאמר דיין לא נותן לו, או אלופי הפיקודים? אנחנו די, אני חושב שהאכזבה או התחושת הקשל והחולשה העיקרית של הממשלה נובעת מזה שהפיקוד הבכיר בגזרות השונות לא משיג תוצאה. מה דדו כן נותן פה? תראה, בעיניי היום הגדול ביותר של דדו זה השביעי באוקטובר, שהוא גם היום הקשה ביותר במלחמה, זה גם היום שבו דיין מהבוקר עד הערב מדבר על מלחמה על חורבן בית שלישי וכולי. היום יש לנו את זה גם בעדויות ובכתובים שהוא אמר את זה, כי היה ניסו הרבה פעם להכחיש שהוא אמר את זה. דיין עבר טראומה גדולה בבוקר השביעי באוקטובר. בין השאר, גם בגלל אופיו, וגם בגלל זה שעד שפרצה המלחמה, היה משוכנע שלא תהיה מלחמה, או חשב שלא תהיה מלחמה, כולל בשישי באוקטובר, והוא נותן איזה ביטויים. מה שקורה זה שאיפשהו בצהריים של השישי באוקטובר, של השביעי באוקטובר, היום השני של המלחמה,
הדברים נראים כאילו הם פחות או יותר קורסים. הסורים כבשו חלק ניכר מדרום רמת הגולן, מתחיל הקרב על נפח, שאם הסורים מנצחים בקרב על נפח, אז כנראה שרמת הגולן נופלת. את הקרב על נפח עושה חטיבת 91 הסורית, שהיא חטיבת העילית הסורית עם טנקי T-62, ומי שמגן על נפח ומצליח להשיג אותם מנפח, זה חטיבת מילואים של אורי אור, 679, עם צנטוריונים מיושנים ועם צוותים לא אורגניים ועם בטנים לא מלאים ועם כל מה שאתה לא רוצה. אסור להיכנס ככה למלחמה, והם דופקים אותם. הם עוצרים אותם ומשיגים אותם. זה היכולת של צהל, כן? היכולת הנהדרת של צהל במלחמה הזאת, זה בעיניי קרב יוצא מן הכלל. אנחנו עוד לא יודעים את זה. אבל הקרב של 6-7-9 זה בשביעי או שמיני? שביעי. משעות הצהריים המאוחרות. לא מבינים בדיוק מה קורה, לוקח זמן עד שמבינים שבכלל לא עולים על נפח. רפול, שהוא מפקד הכוחות שם, לא בדיוק מאופס על מה שקורה. יש בעניין הזה, אני חייב לצטט איזה משהו. חבר'ה מהחטיבה הזאת איבדו את הטנקים שלהם, מ"פ פלוס צוות, צועדים על דרך חפר, עוצר האוגדונר עם ג'יפ. למי אתם שייכים? מה אתם עושים פה? איפה היחיד? קצין, איפה הפלוגה שלך? מה עונה המ"פ? האוגדונר, איפה האוגדה שלך? כן, טוב, אני לא יודע אם זה בדיוק בקרב הזה, אבל זה מתאים. אבל בלי ספק, זאת אומרת, זה חבר'ה ש-24 שעות קודם עוד היו בבית, ועכשיו הם בקרב המרכזי ביותר ברמת הגולן. אני חוזר לגולדה ולדדו דיין, ומה שקורה. יודעים שמתחולל הקרב הזה, גורל רמת הגולן לא ברור. דיין מגיע לפורום של גולדה, למשרד של גולדה בקריה, יושבים שם גם יגאל אלון וישראל גלילי, שביחד הם בערך הקבינט הביטחוני של הקבינט הביטחוני של גולדה. המטבח של גולדה. המטבח כן. של גולדה, בעניינים ביטחוניים. ודיין פורס תמונה איומה ונוראה, נוגה מאוד, שבה הוא לא מדבר על הבית השלישי, זה לא עולה בטקסט שם, אבל הוא מדבר, זה מלחמה על ארץ ישראל. זה, אנחנו עכשיו צריכים לדרש את כל, הם הגיעו להישגים, עכשיו כל מדינות ערב האחרות ישלחו כוחות צבאיים, ואנחנו צריכים להתמודד עם כוחות המשלוח, זה יהיה ארוך, זה, ונצטרך להביא יהודים מחוץ לארץ שילחמו, וילדים בני 17, ולגייס את חיל המשמר, ואת התמונה שחורה בצורה בלתי רגילה. גולדה יאמר שזה הפעם היחידה במלחמה שהיא נתפסת גם כן להלך רוח מאוד מאוד שחור, והיא אומרת, הם עכשיו טעמו דם והם לא ירצו להפסיק, ומין דברים מהסוג הזה. ויגאל אלון גם. היחידי שם ששומר על כל רוח... בוא נציין שלפי מיטב ידיעתי, המפקדים הבכירים ברמת הגולן אמרו לדיין או למי שהפסדנו את הרמה. זה בשש בבוקר. בשש בבוקר דן לנר אומר לדיין, אין לנו עם מה לעצור את הסורים, הפסדנו את הקרב על הרמה. אין לנו עם מה לעצור אותם. הוא עוד לא יודע שכוחות המילואים הנפלאים האלה כבר מגיעים לפתחי המבואות והם יעצרו את הסורים. הוא עוד לא יודע את זה. והוא לא יודע גם שהסורים הם לא בדיוק הוורמאכט שיודע לנצל הצלחות כמו, לא יודע. אבל לענייננו, התמונה היא מאוד נוגה. מה שעומד על הפרק, ודיין אומר את זה בצורה הברורה ביותר, זה נסיגה עמוקה בסיני, נסיגה של 30 קילומטר בסיני, למעברי הערים. ואז ישראל גלילי, ששומר על קור רוח, שלא מדבר כמעט, אבל הוא שומר על קור רוח, אומר, אני חושב שאנחנו צריכים לשמוע גם את דדו. אי אפשר להסתפק רק בתמונה של דיין. וקוראים לדדו, בעצם יש שם איזה מונקי ביזנס בין הרלשים, שדדו יבוא כדי להזן קצת את התמונה, כי מה שדיין מתאר זה שחור משחור. ואז דדו מגיע,
בינתיים גם בשעה שעברה מאז שהתחיל הדיון, התמונה קצת יותר מתבהרת. הוא אומר, ברמת הגולן כנראה שהקרב מסתדר, ואנחנו בולמים את הסורים בנפח, זה בערך התמונה שהוא מקבל, ועיקר הדיון הוא על מה שקורה בתעלה, והוא אומר, בתעלה יש שלוש אפשרויות, שתי אוגדות המילואים של ברן ושל אריק שרון, מתקדמות יותר מהר ממה שציפינו, והן מתחילות להגיע לתעלה. מתקדמות הכוונה לוגיסטית מתארגנות להגעה. לא, לא, הן מתקדמות על הצירים, הן כבר חלק מהן מגיעות, חלק מהטנקים כבר מצטברים על כביש הרוחב, כן? אוקיי. הם מגיעים יותר מהר, כלומר זה לא רק שנשארנו עם 100 טנקים של אוגדת סיני או אוגדה סדירה מול 5 דיוויזיות או מתקפת שריון מצרית גדולה. והוא אומר, יש לנו עכשיו 3 אופציות. אופציה אחת זה מה שלוחצים עליי שרון ואחרים, לקחת את האוגדות שהגיעו, האוגדות הטריות שהגיעו, אבל עוד פעם, הן בלתי מאורגנות, כי הן רצו כמו משוגעים להגיע לתעלה, ולצאת מיד למתקפת נגד כדי להדוף את המצרים מעבר לתעלה, ואולי אפילו לחצות. אופציה שנייה זה מה שדיין אומר, לסגת ולהגן על סיני מקו הרוחב, אבל אני חושב שצריך ללכת על אופציה שלישית, והיא כרגע לבלום את המצרים על ציר החתם, מה שנקרא, שזה בערך 7-8-9 קילומטר מהתעלה, לא לתת להם להתקדם, קו שני מאחור של אוגדות המילואים, ומחר או מחרתיים לצאת למתקפת נגד יותר מאורגנת. אני רוצה פה להתארגן לסיום השיחה הזאת, בסוגיה של הצליחה. מתי דדו מתהפך ומחליט שכן, צריך ללכת all out על צליחת התעלה? אם אתה כי רוצה, הרי הוא די פסימי, מאוד פסימי. אם אתה רוצה את הרגע, יש ממש את הרגע. זה ברור לגמרי. יש דיון אצל גולדה מאיר ב-12 באוקטובר. על הפרק, דדו רוצה הפסקת אש, כי בני פלד הסביר לו שחיל האוויר כבר מגיע לקו האדום. אני עסקתי בזה. בואו רגע נעזוב את בני פלד. בני אתה פלד, באמת ירדת עליו רצח. נו, אבל יש פרוטוקולים, אין מה לעשות. יש פרוטוקולים, יש נתונים. הוא גם חיל האוויר היום מתקשה קצת להגן על בני פלד. הוא קרא לבור מרתף השואה. עזוב, איך הוא קרא? אבל השאלה היא מה הוא מספר על כמה מטוסים יש לחיל האוויר. זה הבעיה. ודדו אומר, מוכרחים הפסקת, כנראה שמוכרחים הפסקת אש, כי אחרת אנחנו נשאר בלי חיל אוויר. ויש דיון ב-12 לאוקטובר, כן הפסקת אש, לא הפסקת אש, אם לא הפסקת אש, האם צולחים את התעלה? לכולם ברור שהדבר האידיאלי, המצב האידיאלי, שקודם המצרים יתקפו, נהדוף אותם, נדפוק להם 200, 300, 400 טנקים, ורק אז נחצה את התעלה, זה יהיה יותר קל. אבל הבעיה היא שהמצרים לא תוקפים. ולכן דדו אומר, אין ברירה, צריך הפסקת אש. ואז תוך כדי הדיון הזה, פתאום מגיעה ידיעת מוסד שצביקה זמיר מביא, שאומרת, מתפתחת מתקפה מצרית. וכולם נושמים לרווחה, והדיון נגמר תוך 2 דקות, כי לכולם ברור, עכשיו הולכים. מחכים לשריון המצרי. מחכים לשריון המצרי, נדפוק אותם, ואז נחצה את התעלה. ואם אתה רוצה, זה הרגע שגם דדו מצטרף כמובן לזה שבו אנחנו, או הוא נותן את הטון. זה ברור לגמרי, הוא וברלב נותנים את הטון ביחד. אנחנו עוצרים את המצרים, דופקים אותם ואז חוצים את התעלה. אין ברירה, למרות שעברנו את הקו האדום, השאלה שבטח כולם שואלים היסטורית, האם נעשה עוול בזיכרון ההיסטורי לרמטכ"ל דדו אלעזר? אני חושב שלא. זאת אומרת, אני חושב שבמלחמה הזאת, זאת אומרת, מי שקצת מכיר את התנהלות המלחמה יודע שדיין למשל נתלו בו לא מעט דברים ובצדק, גורדיש תפקד בצורה איומה ונוראה. בחירה של דדו או של דיין גורדיש? גורדיש בטח לא של דיין, היא בחירה של דדו כנראה בלחץ של ישראל טל, אבל הייתה בחירה טעותית בצורה בלתי רגילה. בני פלד לא תפקד טוב, אם אתה רוצה, אלי זעירה לא תפקד טוב. אבל דדו בסופו של דבר, לדעתי, הוא במידה רבה הציל בכמה החלטות שלו. כשאתה בודק את ההחלטות שלו, הן באמת יוצאות מן הכלל.
הציל את המצב בהרבה דברים, ולא קיבל את הקרדיט, כי ועדת אגרנט, מכל מיני סיבות שלא קשורות לתפקודו במלחמה, החליטה לתלות בו את האשם במידה רבה כדי לחלץ את דיין מהבוט שדיין נכנס אליו, או היה צריך להיכנס אליו. והתוצאה היא שפיתרו אותו. אבל אני חושב שרוב הציבור היום זוכר שפיתרו את דדו לא בצדק, ושהוא תפקד מצוין במלחמה. זה מה שצריך לזכור. מתגעגעים אליו. תודה לך, פרופסור אורי בר יוסף, על שיחה מאלפת שיכלה להתמשך עוד הרבה על המלחמה הזאת. כל טוב. תודה רבה.